כן, כן, אני בדרך אליך, קוסומו, יאללה, אל תשאל, הייתי עכשיו במועדון, ביעשו אותי לגמרי החבר'ה האלה. יאללה, אני אומר לך, אני לא מבין מה הולך פה בכלל, אני בדיוק בדרך לאוטו. מה? עכשיו שטפתי! הנה על אמא שלך. פתח קודם, אחי, זה לא פייר! בוא הנה, בוא. וואי, אני חייב להשתין, כל מה שאני רוצה זה להשתין קצת על הגלגל הזה כאן, וזה הכל. אני הולך לפרק אותו עם האוטו האדום הזה, הוא בא לי מה זה לא טוב בעין, זה כמו איזה חתולה. תן לי אבל משפטים של פילוס. איזה תשאבו בת שהם פותחים עם האוטו הזה, תרבלק, זה הגלה הזה, מה זה? אני רוצה כבר לרוץ, זה באסה עם מכבי האלה, איזה הפסד, יא... אתה הולך לי. ללכת או לא? לא. בכלל לא שווים כלום, חושך. אני אתן לך סימן, אני אתן לך. כן, אני בדרך לאוטו, יאללה, אתה לא מבין. זה לא אני! שמע, אני לא יודע אם אני יכול לתת לו, אני סיפורים קלושים, מי שואל אותך בכלל? אז זהו, אבל יהיה בסדר.